אנחנו נמצאים כרגע שבוע ימים בדיוק לפני יום הדין הגדול והנורא, שבו נגזר על כל בעלי העולם בלי יוצא מן הכלל, מי יחיה ומי ימות, מי במים ומי באש, מי בסקילה ומי בחניקה, מי העני ומי העשיר, מי הלוח ומי ינוע, הכל, כל ענייני האדם. 24 שעות ביממה במשך שנה שלמה נגזר על האדם בראש שנה, יום הדין. ספרי חיים ומתים לפני חיים נפתחים. שבוע ימים סך הכל, עברו לנו כבר שלושה שבועות. צריכים לבדוק מה עשינו בשלושה שבועות שעברו עלינו. האם תיקנו משהו? התחזקנו במשהו? אנחנו צריכים להבין שבימים האלה אסור להפסיד שום מצווה. זה לא פה עניין של עוד דקה או שתיים, זה עניין של שנה שלמה מה יעבור עליך. ומצווה אחת יכולה להכריע שנה שלמה לטובה. אסור להפסיד שום שיעור תורה. כל צדקה, כל מצווה שבא לידך, תחזור. ניסה לנו שחזור שבוע ימים, שבוע אחרון, וצריכים בשבוע הזה להתחזק כמה שיותר, ובפרט שהשבת הקרובה זו שבת האחרונה של השנה. כתוב שבת האחרונה של השנה, כתוב הספרים, זה הרבה נהיים גדולים. ואני חושב שכל מי ששומע אותי, מי שלא שומר שבת, ובפרט מי שלא שומר שבת, מי שומר שבת, צריך שבת הזאת הרבה להוסיף תורה, הרבה להתחזק ביותר מכל שבת אחרת. המשנה ברורה כותב, אפילו מי שלא נוהג לקרוא כל שבת כל התהילים, שבתות של חודש אלול, כדאי שיקרא כל שבת כל ספר תהילים. השבת הזאת, אחד שיודע ללמוד גמרא, ללמוד גמרא, עושה תהילים, תהילים. אבל שזו השבת האחרונה, ומי שלא שומר שבת בפרט, יקבל עליו בשבת הזאת, שבת האחרונה של השנה. שיהיה לי מליץ יושר! השבת הזאת אני שומר אותה כמו חרדי. ואני אומר לבן אדם, אתה רוצה להיות חילוני, תהיה חילוני. תעשה כל השבוע, מה אתה רוצה? קבל עליך דבר אחד, שמור שבת. לך בית כנסת, לך שיעורי תורה. תעשה קידוש בליל שבת. תשאיר בשבת בשכול סעודה, שירה וזמרה. תלך למקווה בערב שבת. אתה תראה את העונג שיהיה לך במשך השבת. השבת הזאת תעבור עד כל השבוע. אתה תהיה אדם חדש, אתה תהיה יצירה חדשה. אתה תתחיל להרגיש לטעום טעם של רוחניות. מה זה עונג רוחני? מה זה עונג של שמירת שבת במקוריותה, בטהרתה? להרגיש מה זה הערה של שבת, מה זה בתיקות של שבת? זה יותר הכוח לבעוט בכל הקלקולים שבחוץ. בפרט שזו השבת האחרונה. צריך לעשות מאמצים כבירים, אדם יקבל עליו, שבת האחרונה של השנה, אני שומר אותה. אני שומר אותה כמו חרדי, הולך למקווה, הולך לבית כנסת. שעודות שבת, שירה וזמרה, דברי תורה, שיעורי תורה. צריכים זכויות. תחשוב חס וחלילה, לפי המעשים שלך בשמיים, יהיה לך גזר דין נורא והיום עליך או לאחד מבני הבית. היית שומר שבת אחת, כל השבת עוד היית שומר. לפחות, יש לך יצר הרע, שבת אחת אני מקבל עליי, וזה לא קשה. ואחרי שאדם שומר, איזה הרגשה מוצא שבת, איזה מתיקות. איזה שמחה, זה שבת קודש! השבת הזאת קודש להשם! השבת הזאת כולי בטל הקדוש ברוך הוא, אני לדודי! ריבונו של עולם, קשה לי אבל אני אשמור! צריכים לחטוף מצוות! לברוח מן העבירות! שבוע ימים לפני יום הדין הגדול והנורא! שהקדוש ברוך הוא דופק לנו עכשיו חזק חזק על הלב! פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי! תפתחו לי את הלב! תפתחו לי את הרשמה, אני רוצה להיכנס אצלכם! אני רוצה להיות איתך ביחד! בוא נפתח את הדלת. לא נרוץ. מושכן יהיה אחריך נרוץ הריבונו של עולם. כריש אג! בשמחה גדולה! להיות עבד לבורא עולם! להיות קשור למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא! כל כולי הוא! אני כל המהות שלי, כל המחשבות יהיה הקדוש ברוך הוא, ככה אדם צריך לחשוב! אני רוצה להיות קרוב אליך, להתקרב אליך, להתחבר אליך. זה הימים האלה. ימים אחרונים, שבוע ימים.
אני כמו שאמרתי בשבועות האחרונים, אנחנו צריכים לסתכל בשנה האחרונה כמה אנשים נעלמו מן העולם, אם זה על הכבישים, אם זה מחלות, אם כל מיני תאונות, השם ירחם, ועוד עדיין כל יום תאונות, תאונות, השם ירחם, זה מתאבד, זה ככה, זה ככה. רבותיי, צריך להבין, זה הוצאה לפועל של גזר דין של ראש השנה שעבר, הוצאה לפועל. ועדיין, כמו שאני אמרתי, עדיין אנחנו לא יודעים, עדיין לא יודעים אם נגזר, ראש שנה שעבר נגזרנו לחיים. כשיגיע ראש שנה הזה נדע שבשם ברך זה קורא לנו ראש שנה הזה ועד 120 שנה, שכולנו יכתב וכל עם ישראל יכתבה בחתימה טובה לחיים טובים שלום. אז כמה צריכים להתחזק, אם עדיין פוחדים בראש שנה שעבר, כמה צריכים לפחד מראש שנה קדימה. להתחזק בשיעורי תורה, להתחזק ביראת שמיים טהורה. רבותיי, אנחנו יודעים, דורות קודמים, צדיקים קדושי עליון, היו פוחדים, היו רועדים מיומדים, היו כאלה שהיו מתעלפים. היום בחורי ישיבות פוחדים מיומדים, ברחוב בכלל לא פוחדים, חיילים שבתות, עושים כל העבירות שבעולם, ולכל הדבר לא מובן, לא מובן. צדיקים הגדולים ביותר הם רועדים, הם כמעט מתעלפים. בחורי ישיבות בני תורה פוחדים מיומדים, לא מתעלפים. ברחוב בכלל, שואל אותו בזרוב שנה, אוכלים את הבוח בדבש. אבל אז, לכאורה מה הסביר לזה? הרי צריך להיות הפוך, אדם שהוא מלא עבירות על ימין ועל שמאל צריך להתעלף מפחד. צדיק גדול, מה יש לו לפחד? אלא רבותיי הסברו שהפחד בא מהדעת, איפה שיש דעת יש פחד, אם אין דעת אין פחד. אני אסביר מה כוונה. כמה שאדם גדול יותר בתורה, כמה שאדם הוא צדיק גדול יותר, גדול בתורה יותר, הוא יודע כמה הוא יודע יותר ויותר, כמה עומק דינו של הבורא יתברך, שלפניו אין משוא פנים, יתקוף הדין את ההר, מדקדק קלה כבחמורה, אצלו אין ויתורים, לא לגדול ולא לקטן. כמה שאדם גדול יותר, הוא פוחד יותר מיום הדין, הוא רועד יותר מיום הדין. כמה שאדם קטן יותר, הוא לא יודע מה זה פחד. אני אומר לכם, משל, קחו אדם בר דעת, אדם גיל 18, 20, 30, תשים אותו על מעקה של גורד שחקים באמריקה של 130 קומות, מהפחד הוא יכול למות. רק לראות את הגובה, להסתכל, יש כאלה מהפחד נופלים. קחו תינוק בן חצי שנה, שנה, הוא ירקוד שם. למה? אין לו דעת, הוא יודע מה זה גודל, הוא חושב שזה לול, הוא נמצא בלול, אנשים האלה נמצאים בלול. למה אנשים לא פחדים מיום הדין? הם כמו אותו תינוק שנמצא בגורד שחקים, אין להם דעת, הם לא יודעים מה זה פחד, הם לא יודעים כמה הקדוש ברוך הוא לא מוותר ואין להם משוא פנים, אין להם דעת. אבל כמה שאדם גדול בתורה יותר, הוא יודע כמה עומק דינו יתברך, כמה אצלו עם משוא פנים, אין לו ויתורים, אז רועדים, פוחדים מיום הדין. זה אומר דוד המלך, אומר הפסוק, אל תהיו כסוס כפרד אין נבין, אל תהיו כמו סוסים שאין להם דעת, אל תהיו כמו חמורים בלי דעת. תבינו בו, תסתכלו בתורה, משה רבנו חטא נענש, גדולי עולם חטאו נענשו, הקדוש ברוך הוא לא ויתר להם. וזה מי זה משה? משה איש האלוהים, לא קם לוי כמשה, שלוש פעמים על השמיים וירד, הוריד תורה לישראל, מסר נפשו על עם ישראל. משה רבנו כל הגדלות הענקית שלו על חטא קטן, הקדוש ברוך הוא לא ויתר לו, לא נכנס לארץ ישראל. כמה גדול היה, בגלל שאתה גדול, וכמה שאתה גדול. אומרים חז"ל, נורא אלוהים מבקודשך, אל תגיע מבקודשך אלא מבקודשך. אומרים חז"ל הקדושים, שהיראת שמיים באה מהקדוש ברוך הוא שעושה דין בקדושי עליון. כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, כולם מקבלים פחד. אם ככה הצדיקים סובלים, ככה הצדיקים מקבלים עונשים נוראים, מה יעשו איזו וקיר? מה נאמר אנחנו? הקטנים מלאים עבירות על ימין ועל שמאל. כמה לשון הרע, כמה פה מטונף, רק הפה לבד, כמה קלקולים, כמה רכילות, כמה פירוט בין אדם וחברו, כמה מקלקלים ועושים בתים, עושים שלום בית, כמה דברים אסורים יוצאים מן הפה. מה עם העיניים? כמה הסתכלויות אסורות במשך כל השנה כולה, כמה תמונות טוב העיניים האלה ראו, כמה פריצות העיניים האלה ראו, כמה דברים אסורים שמענו.
כמה באכלים בחורים אסורים אכלנו, כמה קלקלנו כל השנה כולה. אדם צריך לבדוק את פעם מכף רגל ועד ראש, לאיזה מקומות הוא הלך, שאסור ללכת לשם. זה ימים של ביקורת נוקבת על כל צד ושעל, לבקר עצמך כל פסיעה ופסיעה, איפה הלכתי, אם ישבתי, אם דיברתי, מה דיברתי, מה שמעתי, מה הסתכלתי, מה ראיתי. אלו ימים, יש לנו שבעה ימים רבותיי, ושבעה ימים עדיין זה הרבה, יש קונה עולמו בשעה אחת, על אחת כמה וכמה בשבעה ימים, שאפשר לקנות עולמות שלמים, להתחזק בירת שמיים, לבקר את עצמנו, לעשות תשובה, להתחרט, להתוודות על העבירות, להתחרט על העבר, לקבל לעתיד. ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מצטער. איך אני העזתי למרוד בך? אני עטוש קטן אבל הבלים בנגד מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני מסוגל לעמוד דבריך, ללכת נגדך? איך העזתי דבר כזה? איך לא שמעתי לכל רבותיי? אני בוחר ריבונו של עולם, אני מצטער, אני מתחרט, ואני מקבל עליי לאבא להטיל דף חדש, רוצה להתחבר אליך, להתקשר אליך. כך צריכים רבותיי. ימים של ביקורת נוקבת על כל צד ושל, אבל אם האדם מתעלם מן הכל, אדם אומר אין כמוני, כמו שאחד אמר לי, שורה חילוני אחד, שאל לו, אתה צם בכיפור? הוא דבר אותו ברצינות, לא שהוא צחק. הוא אומר, שמע, כל השנה אני לא עושה עבירות. יום אחד אני עשה עבירה, לא יצאו, מה יקרה? למדתי מה זה? אני כל השנה לא עשה עבירות, אז הוא אומר, יום אחד אני עשה עבירה, לא יצאו, מה יקרה? לא יקרה כלום. למדתי, קודש קודשים. כל השנה הוא לא עושה עבירות. חילוני, מחלל שבת, לא יודעים, לא דיין. הוא מדבר ברצינות. אני אמרתי לו פעם ופעם, חילוני, מה האסון שלהם, שחילוני לא יודע מה זה צדיק, מה זה רשע. חילוני חושב צדיק, זה אדם שיש לו לב טוב, עוזר לאנשים, זה צדיק. תתחתן עם גויה, תעשה מה אתה רוצה, תאכל בכיפור, יהיה לך לב טוב, אתה צדיק, זהו. נורנורות. רבותיי, אדם מחלל שבת, אדם לא מניח תפילין, נקרא פושע ישראל. אדם מחלל שבת, נקרא רשע. צריכים להביא, זה לא מושגים של רחוב. רחוב זה שקר. אדם שהולך למקווה רשע. צריכים להבין, זה מושגים של תורה, זה מושגים אחרים. לא לחיות בטעות. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאמרנו שבוע שעבר, כי זוכר כל הנשכחות אתה. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אם אתה שוכח, אני לא עשיתי עבירות, אין לי עבירות, אז אני זוכר. אבל אם אתה זוכר ומתוודא, מתחרט, אני שוכח. ואם אתה מתעלם מן העבירות, לא רק שאתה ננש על עצם העבירה. הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. הקדוש ברוך הוא אומר, חוץ בעצם העבירה. אני עוד אצבע אותך על מה שהעזת לחשוב. העזת לומר, אין לי עבירות. אין לי עבירות. יש אנשים רוצים לחזור בתשובה, אבל מה יגידו? ברוך הבא, אמרו.
יש אנשים רוצים לחזור בתשובה. מה יגידו השכנים, מה יגיד זה, מה יגיד זה. הזכרתי פעם מה שאומר בעל השבט מוסר, אומר אחרי 120 שנה אדם יבוא לשמיים, יראו לו את השלט של אותו פלוני אלמוני שהוא פחד ממנו מה הוא יגיד, בגלל זה הוא לא חזר בתשובה. יאמרו לו, מהשלט הזה פחדת, ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ששרפים ויכולים בפני הקודש ועדים ממנו, לא פחדת? פחד פחדים. מה יגידו אנשים? שאתה יכול שחשוק, אתה חושב את החבר שלך טעים או לא טעים? יהיה לא טעים, אתה אל תאכל, אני אוכל. מה שנוגע לפת, לא רואים אף אחד בעיניים. אתה אל תאכל, אתה מה אתה מבין בחיים שלך? כיפה, שבת, תפילין, שזה חיי נצח שלך. אתה עושה חשבון לאחרים? אדם, כמו שאמרתי לא פעם ולא פעמיים, אדם שמסתכל על מה אומרים אחרים, אין לו דעת, אין לו שכל. למה? הוא לא משתמש בשכל שלו. הוא מבין צריך לחזור בתשובה, ואני רוצה לחזור בתשובה. רק מה יגידו אחרים? זאת אומרת, אני משתמש בשכל שלו. השכל שלו אומר, לא, לא. השכל שלו אומר, כן, לזבל. זה ראשית חוכמה יראת אדוני, שכל טוב לכל עושיהם. שכל טוב יש לי, בשביל יש לו יראת שמיים. בשביל יראת שמיים האמיתי זה, יש לו שכל, אמר השמיים, משתמש בשכל שלו. הוא לא עושה חשבון לאף אחד, הוא עושה חשבון לתורה. מה התורה אומרת? זה אני עושה. ריבונו של עולם, אני אחר רבי שהוא במים, לא רואה מדינה, לא רואה אנשים, לא רואה אף אחד, רואה רק אותך, זה יראת שמיים, תאורה, זה יראת שמיים אמיתית. לא לראות אנשים, לא להסתכל על אף אחד. לראות כל הזמן שיביתי אדוני לנגדי תמיד, תמימיני בלמות. ריבונו של עולם, אתה אבא שלי ואתה הכל, רק אותך אני רואה. כך זו יראת שמיים. רבותיי, צריכים להבין, הנה ימים באים נאום אדוני וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם צמא לשמוע את דבר אדוני. אלו ימים האלה, השנים האלה, לא היה דור של כזה צמא לתורה, לא היה דור של התעוררות תשובה כמו הדורות האלה. ותראו, אתם רואים לראות איך זה, תראו את המלחמה של הסיטרא אחרא, כל אלה הסינוי וכל אלה במדינה שהתקשורת נלחמים חרדים בבעלי תשובה, הולכים סוגים ערוצים פיראטיים. היה שבוע שעבר משורה לי כתבה שזה עיתון מקומון כל העיר, אחד הערוצים, ערוצי הקודש, סגרו אותם, עצרו אחד מהם, שמו אותו בניידת. כששמו אותו בניידת הוא רואה שוטרים שאומרים ערוץ פיראטי חילוני, אומר להם, איך אתם עוצרים אותי ואתם שומרים? תסתום, אל תהיה בעניינים שלנו, נתנו למכות את זה. יש מעל 100 ערוצים פיראטים חילוניים, לא נוגעים בהם. כולם משתדים, תדעו, תראו. כל החוק שעשו כדי לסתום את הפה של החרדים, מעל מיליון איש אין להם רדיו, אין להם תקשורת, אין להם תורה. מי צריך את הטינופת של החילוניים? פיצוץ, זימה וניוף ולשון הרע, כל הרדיו שלהם. פיצוץ וזימה וניוף. לא רוצים לשמוע אותם. אמא בבית כל היום, מה היא תעשה? רוצה לשמוע תורה, רוצה לשמוע שבת, לשמוע יראת שמיים, חינוך ילדים, לא תשמעי. מדינה של מלחמת חורמה בדת. הרי כותבים כל הגדולים. עוד 200 שנה, שהגוג המגוג הגדול שיהיה, זה יהיה הרב, בניין חיים רבי בכבוד. הרב רבי, מה דיברנו? ערוצי הקודש. רבותיי, כתבו גדולי עולם,
שהגוג ומגוג הגדול ביותר שיהיה, אתם תהיו בארץ ישראל מלחמה בין עשית רח על הקדושה. כוחות התאומה, אנשים שהם בעד תאומה, בעד נגד תורה, אנשים שהם הולכים עם התורה, ובזה יהיה הגוג ומגוג הגדול. ואתם רואים את זה היום, שקמה בישראל, לא היה דבר כזה בעולם, שום מדינה בעולם. אין מדינה בעולם שיש בה מפלגה נגד הדת שלהם. יהודו במצרים, יהודו באמריקה, ברוסיה, מדינה בעולם, מפלגה נגד הדת שלהם, או נגד אמא שמו וזכרו, או אחמד או אחרים, שורפים אותם, שורפים אותם. רק בישראל יש דבר כזה. מפלגה שכל המהות שלה זה לעקור תורה בישראל. תראו את הבדיחה, תראו בדיחה. יד ביאליק, ראיתם בעיתונים? שמו את יושב ראש המועצה הדתית, אחד משינוי. שמעתם? ומי זה האדם הזה שנלחם בכל כוחו לפתוח עסקים בשבת? שמו אותו יושב ראש מועצה דתית קריית ביאליק. כמו שאריק שרון ייקח את ערפאת, ישים אותו שר הבריאות. אותו דבר בדיוק. ערפאת שר הבריאות. לוקחים אחד שונא ישראל, שונא תורה, יושב ראש מועצה דתית. על מי צוחקים? על מי עובדים? ואיך חושבים אנחנו פוחדים מהם? לא רואה אותם בעיניים, לא רואה את אריק שרון, לא רואה את אף אחד בעיניים. אני לא רואה אף אחד, רק לקדוש ברוך הוא. לא יעזור להם שיהיו 120 חברי כנסת, 200,000 יהיו. תדעו שיהיה ברור, יש תורה בישראל, יש מורה לעולם, רק זה יעזור. סוגרים משרד הדתות, חונקים את הישיבות, חונקים את תלמוד התורה, סוגרים ערוצי קודש, לסגור, לחנוק, אין תורה בישראל. אבל הם לא יודעים, פרעה גם מה שהם עשו, גם פרעה רצה. פרעה אמר, אוי, פן ירבה, הם מתרבים, בואו נשלוח אותם ליאור, נגמור איתם. והקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, אתה אומר פן ירבה? אני אומר כן ירבה, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, שיהיה ברור לך שרון וקטומי וכל החברים שלכם. אנחנו פה למטה, אתם יכולים לשלם תקשורת, ממשלה בידיים שלכם, אבל מי נמצא איתנו? לא תקשורת, לא טלוויזיה, נמצא איתנו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אין נגדו אי אפשר. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, ובודך הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו אוהבים אותך, ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. אין עצה ואין תמונה נגד השם. אולי הזיכרון של תומי קצר, של אריק שרון או אחרים. אמן הכין עץ, אמן משנה למלך, העץ מוכן כבר,
הנה רואה כבר מודחי, הוא כבר רואה בדמיון שלו ונפנף על הרוע בעץ. בסוף, מה קורה? לא זמן קצר, לא הרבה זמן. מרדכי משנה למלך, והמן מתנופף ברוח על העץ. בורא עולם, בואו נראה כל ההיסטוריה של עם ישראל. מי שקם נגד תורה, אין אי אפשר לו, לא יעזור לו כלום. אנחנו כמו דוד וגוליאת, אנחנו הדוד, וזה הגוליאת. לא יעזור להם לא טלוויזיה ולא הרדיו שלהם, לא התקשורת שלהם ולא הממשלה שלהם. אנחנו הולכים עם בורא עולם, עם התורה הקדושה. מי שהולך עם התורה מצליח, לא יעזור להם כלום. העם כבר מתחיל להתפכח, רואים שהכל חורבן בחוף, פריצות, זימה, ניאוף, אלימות, רצח, סמים, בתי ספר, אין חינוך, הכל ארוס. לקחו את העם אל פי שוקש, שבורה, הרסו את העם. זרוקים בהודו, זרוקים בכל העולם, בתי סוהר מפוצצים, הכל ארוס, חורבן אחד שלהם. אנשים באים פעם בשבוע לשיעור תורה, איך פושטים צורה ולובשים צורה, איך נראים ילדים בבתי תלמוד התורה, איך נראים בישיבות, איך לילות שבת של בן תורה, איך ליל שבת של אדם ירא שמיים, איזה שלום בית, איזה נחת לילדים. הרסתם את העם. מה אתם רוצים להמשיך להרוס? לא נצא להם ערוצי קודש, נגמר את החמצן, נגמור עליהם, אין כספים לישיבות תלמודי תורה. שיהיה לכם ברור, אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא לתוך להבות אש, לתנורי גזים, לתוך האש, מה הם רוצים? אנחנו עם בורא עולם ביראת שמיים יוקדת, לא רואים אתכם, אתם לא קיימים אצלנו. יש לנו רק בורא עולם, רק תורה ורק יראת שמיים. רבותיי, וברוך השם רואים, אני כל מקום הולך ברוך השם, הנה זה חוזר בתשובה, זה חוזר בתשובה. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. רבותיי, הרמב״ם הקדוש כותב, כשם שיש חולי הגוף, כך יש חולי הנפש. מה רוצה אומר רמב״ם? יש אדם חולה, מחלה קשה. יש אותה מחלה ידועה בגוף, הוא לא יודע שהוא חולה. אומר הרמב״ם, זה הכי מסוכן. אם אדם יש לו את המחלה המסוכנת בגופו והוא חושב שהוא בריא, זה הכי מסוכן. למה עד שיגלו כבר זה מאוחר. אבל אם אדם יש לו את המחלה והוא יודע יש לי מחלה, הוא מגיע את המחלה מיד רץ לרופאים, יש תקווה שיתקן, שיתרפא. רופאים יטפלו. אומר הרמב״ם, אותו דבר חולי הנפש. יש אנשים שיש להם את המחלה ההיא בנשמה. אדם מחלל שבת זה אדם שיש לו את המחלה בנשמה. אדם עובר עבירות על ימין ועל שמאל, זה חולה. מחלה סופנית. והוא חושב, אני בריא. רואה בעל תשובה, התחרפן, השתגע. רואה חרדי משוגע, משובש, פרימיטיבי. זה כמו אחד שעובר בבית חולים בלינסון, במחלקה של ילדים חולים סופניים, הוא בריא, ורואים אותו צוחקים עליו. חולה נפש, הוא אומר עליו. או שרואה אותו אחד, אדם חולה. מה, יצחק עליו? מסכן, רחמנות. עד כדי כך הם חולים שכבר לא יודעים מה קורה איתם. אדם בריא, הוא חולה. זה המצב היום. אנשים יש להם חולי הנשמה, והבעיה, אומר הרמב״ם, לא שיש להם מחלה, לא שהם קולקלים בעבירה. הבעיה היא שהם חושבים אנחנו בריאים, אנחנו בסדר, צדיקים, יש לנו לב טוב. החרדיה זה פרימיטיבי, אבל התשובה זה משוגע, חיפנו אותו. אומר הרמב״ם, אם האדם היה יודע לי חולה, אני לא בסדר, אני רשע בחלל שבת, עוד יש תקווה, יגוץ יעשה תשובה. אבל ברגע שאדם חושב אל כמוני, אני בסדר, אני כמו הלב שלי, זה הסכנה הגדולה. לכן צריך לרוץ אדם, לרוץ לשיעורי מוסר, שיעורי תורה, ישמע וילמד מה מותר, מה אסור,
מה החומרה של העבירה, כל העבירה והעבירה, מה הפגמים שלה, מה הקלקול שאדם מתרחם הקדוש ברוך הוא. זה אדם צריך לדעת, ובפרט בימים האלה. אז צריכים לדעת שבימים האלו, הנה ימים באים לו מאדוני וישלחתי רעה בארץ, לא רעה ולחם ולא צמא למים, כי אם צמא לשמוע את דבר אדוני, הקדוש ברוך הוא צריך לדעת בימים האלה, מעביר רוח טהרה על כל הארץ. רוח טהרה. רוח של התעוררות ותשובה. אנשים מתעוררים, רצים, תשמע בדרי תורה, תקלטות, דיסקים. אם ככה, אז עד כמה וכמה בימים האלה, שהקדוש ברוך הוא פותח כל שערי שמיים, ובפרט שנמצאים שבוע ימים ליום הדין, הקדוש ברוך הוא פותח כל השערים העליונים, אומר לנו שובו אליי ואשובו אליכם. הוא מעביר עלינו רוח טהרה. והוא אומר לנו, פתרי לי אחותי, רעייתי ולעתיד אמתי. רבותיי, אנחנו אומרים, אבל תראו, מזכירים, בימים הנוראים, ספרי חיים ומתים, לפני חיים נפתחים. שואלים, מילא ספרי חיים, בסדר, אדם חי, דנים אותו, יחי ימות, אדם מת. מה יש לדון אותו? מת, מה יש לדון אותו? דנו אותו, גיהנום, גן עדן. איי, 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 רבותיי, תדעו לכם. שהפחד של המתים מיום הדין הרבה יותר גדול מהפחד של החיים. חיים פורדים. הלוואי שהיה לנו פחד. פחד. אבל אם היו יודעים מה זה, באמת יום הדין, אני מתעלפים מהפחד. אנשים אוכלים ראש, אבוך בדבש. מה? מתים? גופם מתמלא זר רועדים, מתעלפים מהפחד של יום הדין. למה? אוקיי. בואו נאמר, אדם נפטר, דוגמה, לפני 3 חודשים, 4 חודשים. והאדם הזה בנה דיסקוטק, בנה מועדון לילה. דנו אותו יום, אותו יום שנפטר במועדון הזה שבנית, כמה אנשים נכנסו וחתו. נענש על כולם, על כולם. אי אפשר לתאר גודל העונש, גודל האיסורים. עכשיו, בגיל ראש שנה, דנים אותו עוד הפעם. באותו מועדון שבנית, מיום שנפטרת עד היום, באו עוד 20,000 איש. דנים אותו עוד הפעם. גם בלם הוא נענש. כל עוד שהמועדון הזה קיים, ואנשים חוטאים שם, הוא נענש עליהם. כל ראש שנה, דנים אותו חדש. זאת אומרת, כל פעולה שאדם עשה עבירה לקטקט הרבים, הוא נענש שם כל הזמן. כן הפוך, אדם הלך תרם לבניין בית מדרש, לישיבה, לתלמוד תורה, ולומדים שם תורה. קוראים לו בראש שנה, תשמע חביבי, בוא בוא עוד פעם. יום שנפטרת עד היום, כך וכך למדו שם תורה. כך וכך קדישים, כך וכך תפילות. מעלים אותו. תבינו מה זה. ספרי חיים ומתים. לפניך היום נפתחים על מתים יודעים. שם הם חיים את הדין. הם חיים את זה. רבותיי, שימו לב, מתים רועדים יום הדין. מה נאמר? מה נאמר? מה נדבר? רבותיי, ועוד מה מעיזים? מה מעיזים לעשות? יום הדין הגדול והנורא שעם ישראל כלדורותיו רעדו ממנו. את העבודה הזרה הגדולה של המדינה, כדורגל. כדורגל בערב ראש השנה. שומו שמיים, אי אפשר להבין. אי אפשר להאמין. אצטדיון של 50,000 איש יבואו ירביסו את יום הדין. איפה הפחד? איפה הפחד? עם ישראל בסכנה, סובלים בקות, סובלים איסורים. ראש השנה הממשלה אומר לא בסדר, זה אומר לא בסדר, לא בסדר. אנחנו כפופים לגויים, צריכים להראות לאומות העולם, לא יהיה כדורגל, תוציא אותנו מהפנים, תוציא אותנו מהמחזור הזה, תוציא אותנו, אין כדורגל. לא, היה גרלה. אם לא ת... אנחנו כפופים לגויים? דיברתי עם שחקן של מכבי תל אביב בטלפון. בכבוד הרב, זה הקריירה שלי. אמרתי לו, יש לך הזדמנות כמו אברהם אבינו, לקדש כמו בעולם. תבוא ותיוצאת קבל עם, מבטר הקריירה, מבטר על הכל, לא יכול לזכת. כבוד הרב קשה לי. אמרתי לו, יש קונה עולמו בשעה אחת, איזה קידוש השם תעשה? אמרתי לו, הקריירה שלך ביד הקדוש ברוך הוא, ביד בורא עולם, לא בידיים שלך. אם אתה חושב לרמוס חג, לרמוס שבת,
הרי יום טוב כמו שבת. יש חודש ראשי חג זה מותר, כל מה שעשו בשבת עשו ביום הכל, חוץ ממלאכת אוכל נפש שהתורה התירה לבשל בחג על ידי אברהם יש לש, אבל כל מה שעשו בשבת עשו בחג. ויש לך הזדמנות מחר יסבר הרגל, כדי ברוך הוא רוצה בשנייה שדה רגליים עולים. איזה קריירה? כיסא גלגלים זה הקריירה. אבל כשהכבוד מול העיניים, כל העולם כסף עברי בשוחד מעביר, לא רואים בעיניים. אברהם אבינו עבר אחד של המתרס, כל העולם כולו עבר שני. אברהם העברי, יש הזדמנות לקדש מה בעולם, ללכת עם ישראל חס וחלילה ירצו שהאצטדיון ירק, ירוצו ביניהם, תזכו אחד זה לשני, הולו הולו, כן, אך זה יהיה קידוש השם, זה יהיה קידוש השם. יצחק ירק, אה שם יעזור. עוד כאן מי יודע, כאן על יד הישיבה קמיד שיש משחק כזה כל כמו יום חול, מכוניות על המדרכות, אתם שומעים? נו סליחה רבותיי, איך יראה פה ערב ראש שנה על יד הישיבה? איך זה יהיה? איזה צורה זאת? ירצו מהשמיים בגזירות שיתבצע להם משחק הזה, אמן. אם ירצו אמן. זה עבודה זרה, העבודה זרה של הדור. כמה אנשים נהרגו בכלל כדורגל, כמה עשו אותם נכים כדור במכות בעלות בכדורגל, על מה? על דברים בטעים, על שטויות, עשו משפחות בגלל כדורגל. רבותיי, ואנחנו שבוע ימים לפני יום הדין הגדול והנורא צריכים להתחזק מיראת שמיים, לראות את העם לאן מידרדר הידרדרות נורא, ויבוא עלינו להתחזק ולחזק אחרים, לקרב את האחרים בתורה, לקרב אותם לשיעורי תורה. רבותיי, לא פשוט. כמו שאמרתי קודם, אני רוצה לחזור ולומר, אלה שלא היו בישראל הדרשה, השבת הקרובה זו שבת האחרונה של השנה. וכתוב בספרים הרבה דברים על שבת האחרונה של השנה. אחד הדברים שכתוב, שבת האחרונה של השנה מתקנת כל השבתות של השנה. אם האדם יגיד לעצמו, לפחות קבל עליי את השבת הזאת, אני שומע. השבת הזאת אני חרדי לכל דבר, הולך למקווה ערב שבת, הולך בית כנסת ערב שבת, עושה קידוש בבית, שירה וזמרה, דברי תורה, לא יודע דברי תורה, תקרא תהילים, תקרא משניות, תקרא בתי אבל לקרוא, בוקר, צהריים, בית כנסת, שיעורים. שבת הזאת קודש לשם, השבת הזאת אני חרדי. אתם יודעים מה זה שמירת שבת לבני ראש שנה? איזה זכות אדירה ליום הדין. אני אמרתי לו אדם, מזמן אמרתי, אם אדם היה מקבל עליו דבר אחד, אני אשמור שבת בטהרה, כל השבוע תהיה חילוני. ובשבת היה מרגיש מה זה טעם של עונג שבת, מה זה עונג רוחני, מה זה עונג שבת, מה זה בתיקות של שבת. הכוח הרוחני של השבת היה נותן לו כוחות רוחניים עליונים לבעוט בכל השטרחה של כל השבוע, להתחזק, להיות ירא שמיים אמיתי, להיות חרדי לכל דבר. קבל עליך לשמור שבת. שבת, אומר רבי יעקב אבו חצירא, זה אותיות תשוב או אותיות בושת. אומר רבי יעקב אבו חצירא, או שהשבת תגרום לך לשוב בתשובה, תשוב, או חס וחלילה אתה מחלל אותה, היא תגרום לך בושת, גם העולם הזה גם העולם הבא. שבת אותיות תשוב, תעשה תשובה. שבת בכוחה להפוך את האדם לבריאה חדשה, לעשות תשובה. קבל עליך ריבונו של עולם, אני מקבל עליי לשמור שבת בטהרה, בקדושה וטהרה. איזה זכות שבת האחרונה של השנה, אני מקבל עליי לשמור אותה. איזה זכות זה ליום הדין, כמה הקדוש ברוך הוא שמח, הנה בני עשה משהו, הוא מראה לי שהוא רוצה, אל תסתכל, אני מקבל עליי לשמור שבת. אז בשמיים יעזרו לו. ודאי, הבא לתאר מסיים בידו. הבא לתאר, אדם שבא פותחים לו, עוזרים לו. שוב אליי ואשוב עליכם, והכל תלוי ביראת שמיים. בואו תראו גמרא. היה
הגמרא בסרט סוכה אומרת זו הגמרא בסרט סוכה דף כפרית עמוד א', תראו מה הם ספרת. אומרת הגמרא תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להילל הזקן, 80 תלמידים היו לו להילל הזקן, 30 מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבנו. תבינו איזה דרגות. 30 מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבנו, 30 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כישוע בנו. שמש בגבעון דום מעמיד את השמש, רואים להעמיד חמה. 20 בינונים, 20 בינונים, גדול שבבינונים, גדול שבכולם, היה רבי יותם בן עוזיאל. קטן שבבינונים, שבכולם, רבי יוחנן בן זכאי. שימו לב, רבן יוחנן בן זכאי היה קטן שבבינונים, זאת אומרת, קטן מכל השמונים. נו, מה זה קטן? הוא נראה, חושבים אוכל ירקות. שימו. אמרו עליו, תשמעו אותו, אמרו עליו, על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא, משנה, גמרא, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים וחמורים, גזרות שוות, תרופות, גמטריות, שיחת מלאכי השרת היה יודע, שיחת שדים יודע, שיחת קלים, משאלות כובשים, משאלות שואלים, דבר גדול, דבר קטן, מעשה מרכבה, אבל אבל ורבה, זה קטן. אתה יודע מה גדול? אתה יודע כמה תורה? אתה יודע כמה תורה גדולה? זה קטן. מה בדיוק? אתה רואה ברחוב מורה חילוני? אני יודע כל התורה. אתה מסתכל עליו? אדם, באופן של הבריאות, מה תגיד? מה תגיד? זה היה קטן. אמרת, הגמרא, וכי מאחר שקטן שבכולם, כך היה, גדול שבכולם, על אחת כמה וכמה, אמרו עליו, על רבי יונתן בן עוזיאל, שהיה גדול שבבינונים, הגדול לא הקטן, שבשעה שהיה יושב ועוסק בתורה, כל עוף שהיה פורח מעליו היה נשרף. ורוב השרת שכינה ששרתה עליו, עוף פורח מעליו נשרף. זה היה הגדול של הבינונים. תבינו מי זה, תבינו מי זה היה הרב, מי זה הלל. 80 תלמידים עריות. הקטן בעיה. עכשיו תראו רבי יוחנן בן זכאי שהיה קטן שבכולם, אבל שנזכיר להיות משהו מהקטן הזה. מלאך אלוקים, תראו גמרא גם במסכת ברכות, גם כן דף כפרט, עמוד ב', תראו מה גמרא מספרת שם. על מי? רבי יוחנן בן זכאי. שהוא היה הקטן שבשמונים, כן? הקטן שבבינונים. הוא אומר הגמרא, שחלה רבי יוחנן בן זכאי, היה חולה עומד למות. נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. בוכה. עברו לו תלמידיו, נר ישראל, אתה האור של ישראל, מאיר דרך לישראל. עמוד הימני, פטיש החזק. מפני מה אתה בוכה? מה קרה? תשמעו מה אומר להם, תשמעו מי אומר להם. תנא, שהיה בכוחם לחיות מתים, אמר להם, אני עכשיו עומד ללכת מהעולם, ואני בא לתת דין וחשבון. אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, הייתי בא למשפט לפני מלך בשר ודם, שהיום כאן, מחר בקבר, שאף גם אם כועס עליי, כעס עוד, זה לא כעס עולם, אם עושה אותי בצוהר, זה לא איסור עולם, מביטני, אין ביטתו מיטת עולם, יש המשך. ובכל זאת, ואני עוד יכול עוד לפס אותו בדברים, להתחנן, לבקש, יש עוד סיכוי, לשחדו בממון, אף על פי צן הייתי בוכה. אדם תראו יש לו משפט, בבית משפט, משפט שם, כמו שסיפרתי הרבה פעמים, כבר אצל אנשים במשרד, משפט קל יחסית, כבוד הרב, לא יכול לשום בלילה, לא יכול לאכול, לילה עם יום, לילה בלילה, איך לעשות, איזה עורדי לקחת, מה יהיה, איך יהיה, אולי שתלת רשאות, אולי כנס כספי, אולי על שני, כבר אנשים משוגעים לגמרי.
אז מה הדין של ראש השנה כשאתה והאישה והילדים שנה שלמה כולכם תישארו, חס וחלילה כולכם לא תישארו, אחד יישאר או אחד יחס וחלילה כאילו זה אסון או חס, או כל מי יחיה ומי ימות במים, מי באש, מי בסקילה, מי הכל דנים אתכם, את לא אתה לבד, כל המשפחה, הקדוש ברוך הוא שסולל בסופנים ואתה רגוע, אתה יכול לאכול בשקט, לשאול בשקט, אתה יכול להמשיך ללכת לשבת, לא ללכת תפילין, אתה יכול לא לחטוף מצוות סנגוריה. אז אומר להם, אם לפני מלך בשר ודם אני הולך, שהייתי בוכה, אומר, שעוד אפשר להפעץ אותו, אומר, עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך, שהוא חי וקיים לעולם, הוא לא מעולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, אם עושה אני סירו יסור עולם, אם מיטה לי ממיטת עומתת עולם, ואני לא יכול לפעס אותו בדברים, אחרי הפטירה כבר אי אפשר לעשות כלום, ולא לשוחדו בממון, ולא עוד, תראו מה הוא כותב, פחד פחדים, שיש לפני שתי דרכים, אחד של גן עדן, אחד של גיהנום, ואני לא יודע באיזה מולכים אותי. טוב, אנשים בחוץ, מה זה, יש לי ויזה, יש, ישר, לב כמוני, אין כמו הלב שלי, ישר גן עדן, תבינו מזה מה זה פחד ביום הדין, רבי יוחנן בן זכאי תן הקדוש, איש אלוקים קדוש ונורא, הוא רועד, הוא פוחד, האם גיהנום, האם גן עדן. תבינו כמה עומק דינו של הבורא יתברך על כל דיבור. אולי דיבור אחד לא במקום, אולי עשיתי תשובה, כבר זה פחד. כל דיבור אסור, על כל ביטול תורה. אדם לא עובד תורה, הרי אדם עובד יהלומים, מרוויח תורה. אבל אם שבר יהלום, איבד יהלום, אז עשה נזק גדול. אתה עוסק ביהלומים, עוסק בתורה, אבל כשם שתלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות, כך עונש ביטול תורה שקול כנגד כל העבירות. אולי ביטלתי תורה, אולי יכולתי ללמוד ולא למדתי, אולי הפרעתי לאחרים ללמוד. תבינו מה זה עומק הדין. רבי יוחנן בן זכאי לא עשה הצגה, הוא פחד מיום הדין, הוא פחד. אומר אולי, אני עוד לא יודע, גיהנום גן עדן ואני לא אבכה. אז אנחנו צריכים להתעלף, צריכים להעיר אותנו ולהמשיך להתעלף. כבר אנחנו מילים אבונות. טוב, תראו מה קורה אלא. אומר ולא עוד שיש לפני שתי דרכים, אחד של גן עדן, אחד של גיהנום. ואיני יודע באיזה מלוכים אותי ולא אבכה. אמרו לו רבנו ברכנו, תברך אותנו. מה אומר להם? אמרו לו תלמידיו, אמרו לרבנו ברכנו, אמר להם, תראו מה ברך אותם, יהי רצון שתהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. יהי רצון שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מהאנשים. ימלו
אמרו לתלמידיו, עד כאן, לא יותר מזה. אמר להם, הלוואי ותדעו, כשאדם עובר עבירה, מה אומר? שלא יראה לי אדם, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אפשר לראות אותי, אבל למעלה רואים אותי, זה הוא לא חושב. אומר, יהי רצון שיהיה מורא שמיים עליכם כמורא בשר ודם, החפץ חיים. נעשה פעם עם עגלון, העגלון עבר דרך שדות, עצי תפוזים. עצר את העגלה בדרך, יורד מהעגלה, רוצה לכתוב תפוזים, מסתכל ימינה, שמאלה, מי שרואה אותו. צועק לו החפץ חיים מהעגלה, רואים, רואים, זה רץ על העגלה, תראו דור, דור, דור. מסתכל אחורה, קדימה, מסתכל, מחפש. כבוד הרב, מי רואה? לא הקדוש ברוך הוא. ויהי רצון שמורא שמיים עליכם, כמורא בשר ודם, כי כל מעשיך בספר יתבים, דם מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת. בן תורה מרגיש שיש עליי וידאו כל הזמן מלמעלה. כל תנועה, כל דיבור, כל פסיעה. יש עליך ביקורת על כל צעד ושעל. מה כתוב בהמשך? שכבר עמד למות, עד פטירתו, אמר להם, פנו כלים מפני התאומה. תוציאו כל הכלים מהבית, שלא יתאמו. המאדם שמת, הבית זה כמו אוהל. כל מה שיש בבית, כלים, הכל נטמע. לפני שאני אמור, תוציאו את הכלים מהבית, כדי שלא יתאמו. מה אומר להם? תשמעו. והכינו כיסא לחזקיהו המלך יהודה, תכינו כיסא לחזקיהו חזקיהו המלך, שבא ללוות אותי ביציאת הנשמה שלי. עם מי מתעסקים? עכשיו לכאורה שימו לב, באים ובקשים ממנו ברכה. מה אומר להם? יהי רצון שמורא השמיים עליכם כמורא בשר ודם. תברך אותם, שיזכו להיות גדולי תורה, ענקים בתורה. אלא רבי יוחנן בן זכאי דידע שכל עבודה השם של האדם, תורה וכל המצוות במעשים תלויים ביראת שמיים של האדם. יש יראת שמיים, יש הכל. אין יראת שמיים מכלום. תקחו ברגליות, עיקרות, שזורים בחוט, יש קשר למטה. אתה מחזיק את החוט, כל המרגליות עומדים. תוריד את הקשר, כל המרגליות נופלות. הקשר זה יראת שמיים. זה מחזיק כל התורה של האדם. הרי כל ההבדל בין חילוני לחרדי, הרי רוב החילונים מאמינים, הרי יום כיפור רובם באים לבית כנסת. אז למה הוא חילוני? הוא מאמין. כל ההבדל בין חילוני לחרדי, שהחרדי יש לו יראת שמיים, חילוני לא יראת שמיים. הוא יודע כתוב קריאת שמע בתורה, הוא יודע כתוב בקריאת המזון, הוא יודע כתוב תפילין, הוא יודע כתוב שבת, הוא ירמוס, אין לו יראת שמיים. מה עושה הדרשה? מה עושה שיעור תורה? מחדיר לו יראת שמיים לעצמות, ללב, שיהיה לו יראת שמיים. הוא קורא בתורה, הוא מקיים. זה לא איזה ספר היסטוריה. מה כתוב? תפילין, מזוזה אתה שם בבית. כתוב בתורה. ברית מילה כתוב בתורה. ברית מילה כתוב בתורה. נכון? כיפור כתוב בתורה. שבת לא כתוב בתורה. ברכת המזון לא כתוב בתורה. תראה משפחה, לא כתוב בתורה? תראה שאתה מזויף, אתה לא אמיתי. מזויף לא מפריע לי, אני שם. ברית מילה לא מפריע לי, בסדר. כיפור פעם בשנה, לא נורא. אבל כל שבת, לשמור שבת, זה כבר לא. יראת שמיים, ראשית חוכמה יראת אדוני שכל טוב לכל עושיהם. לפני כל חוכמת התורה, לפני הכל, קודם כל יראת שמיים. קודם כל יראת שמיים. אומר שלמה המלך, סוף דבר, הכל נשמע, שימו לב, את האלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור כזה כל אדם. הוא מקדים קודם כל יראת שמיים. תדע לך, אם אתה רוצה להגיע למצוותיו שמור, חייב להיות את האלוהים ירא. סוף דבר, הכל נשמע. אתה רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לקיים את המצוות שלו, הכל ישמע את האלוהים ירא, את מצוות השם אור. אם יש אלוהים, את האלוהים ירא, יש מצוות השם אור. אם אין את האלוהים ירא, אין מצוות השם אור. וגם תראו, גם שיראת שמיים, גם דתיים, חרדים, שהבדל גדול שמיים בארץ בין אחד לשני. זה מזקדק בזה, זה מזלזל בזה, זה פחות בזה. למה כל אחד יראת שמיים שלו לא אותו דבר? אחד יותר יראת שמיים, השני עוד יותר שמיים. זה מזקדק קלת יבח אמורה כמו בורח מן האש. זה אומר, לא נורא, זה דבר קטן. יראת שמיים!
אין דבר כזה שתי אנשים או ידעי רד שמיים, חרדים שתי חרדים אותו דבר. כמה שאדם לובד מוסר יותר, בוכה יותר, מבקר עצמו יותר, העירת שמיים שלו גדולה יותר. אדם יכול להיות חרדי, ללמוד תורה והכל, אבל הוא לא לומד מוסר, העירת שמיים שלו חלשה מאוד. הוא יכול לקשל גם לפעמים מעבוד חמורות ביותר. אם הוא לא לומד מוסר, לא מבקר את עצמו, הוא יכול לקשל בעבירות חמורות. עירת שמיים בא ממוסר, בא מביקורת. אדם יכול להיות תלמיד חכם ונבל ברשות התורה. נבל, גם מה אומרת? לנבל. עירת שמיים ותורה זה שתי דברים. אדם יכול ללמוד תורה ולעשות דברים מכוערים. אל תראה שוכל לשפה של זקן. אם הוא לא לומד מוסר, אם הוא לא הוא לומד תורה כל היום מרה, הוא לא לומד מוסר ולהתחזק מירת שמיים, הוא יכול לפעול בדברים חמורים. ואני אמרתי פעם, יש דרגות. יש אדם שלומד תורה ומוסר ביחד, זה הדרגה הגבוהה. יש אדם לומד תורה בלי מוסר, דרגתנו רואה, יש אדם בכלל לא תורה ולא מוסר, זה אדם הכי מסוגל. יצא יכול לאכול אותו כל רגע. רבותיי, וזה רבי יוחנן בן זכאי, ירצון שמורה שמיים הלכת אמורה בשר ודם. לכן התורה אומרת, ואתה ישראל. מה התורה אומרת לנו? מה אדוני אלוהיך שואל ממך? כי אם ליראת אדוני אלוהיך. כי אם לא כתוב פה שבת, לא כתוב פה תפילי, לא כלום, דבר אחד אני רוצה, רק אחד. ואתה ישראל, אני רוצה מכם דבר אחד, רק אחד. מה? כי אם ליראה, יראת שמיים. למה? כמו שאני אומר לך, תראה, אני רוצה לראות את כל העץ. אני אומר לך, מה אני רוצה? תראה העץ, מלא ענפים. אני רוצה את כל הענפים אני רוצה. כל הענפים יוריד אותם. אני לא רוצה לך כלום, רק דבר אחד, תוריד את הגזע. הורדת את הגזע, כל הענפים בידיים שלך. בעיה של חילוני, הוא רואה מה, אני שבוע שבת, אני נהיה תפילי, שקעת המדון, דת ידיים, שבת. מה הבעיה שלו? הוא רואה את הענפים. אבל הוא לא יודע, כשהוא בא לדרשות, הוא מתחזק בירת שמיים. הוא תופס את הגזע ביד, הוא מתחזק בירת שמיים, הכל נהיה קל. הוא יעשה ברכת המזון, הוא יעשה שבת, הוא יעשה הכל. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, מה אני רוצה מכם? קים ליראה. אם יש יראת שמיים, אדם שאומר הכל, מדקדק קלה כבחמורה. את אדוני אלוהיך תראה ואותו תעבוד ומשפוט תשבע. יראת שמיים. רבותיי, יראת שמיים. כשיש יראת שמיים יש הכל. רצון יראב יעשה. לא כתוב רצון בין דני תורה, לא כתוב רצון יהודים, לא כתוב ישראלים. רצון יראב יעשה. מי שירא שמיים בעולם שומע בקולו, שומע אותו. יש לנו רבותיי שבוע ימים לפני יום הדין, יש לנו היום סליחות אחרי הדרשה, 12 וחצי סליחות. איך אפשר לא לומר סליחות היום? וצריך לומר את הסליחות מקירות הלב, עם דמעות, עם רגע שהלב יזוז, שהקירות יזוזו. רבותיי, צריכים לפחד להריחס וחלילה עולה משהו לא בסדר, אחד מאיתנו ובני ביתנו, חס וחלילה, או חבר או ידיד, חס וחלילה. לוותר הסליחות, לוותר על דרשה שבוע ביום שני, שבוע הבא דרשה ביום שני, זכות ליום הדין, זכות עצימות, אין דבר כזה, עוד סליחות, להתעורר, להתחזק בירת שמיים. עירת שמיים זה הכל. אם יש עירת שמיים, הכל יש. אם אין עירת שמיים, אין שום דבר. הגמרא אומרת, עירת השם היא אוצרו. האוצר הגדול ביותר של הקדוש ברוך הוא זה יראת שמיים. מה יש באוצר? אוצר המלך. מה שמים שם? כל הדברים העיקריים. אדם יש לו בבית אוצר, כספת, שם הוא שם כל הדברים העיקריים. תדע לך, האוצר שבו מכניסים את השבת, בו מכניסים את התפילין, בו מכניסים את התורה, בו מכניסים בן אדם לחברו, בן אדם למקום, איך נקרא את הכספת הזאת? יראת שמיים. וכמה שכספת, אדם בדרך כלל מחפש כספת מסיבית, חזקה, שאף אחד יכול לפרוץ אותה. כמה שכספת יותר חזקה, יותר שקט. כמה שיותר בטוחה, יותר שקט. כמה שהיראת שמיים שלנו יותר חזקה. אנחנו יותר שקטים בתורה שלנו. יותר שקטים במצוות שלנו. בדקדוק קלה כבחמורה. לדאוג שיהיה לנו כספת חזקה. יראת שמיים טהורה. לדקדק קלה כבחמורה. זה מליציות שלי נפלאים ליום הדין. זה זכויות עצומות לראש השנה.
לבוא לראש השנה ולהתפלל בתקירות הלב. לך תחפש, אל תתפלל בית כנסת, תחפש ישיבה. תנסו בנו להתפלל בישיבה בראש השנה. תראו מה זה תפילה, קירות זרזים, שעגות. מה זה תפילה? כולם כבר רגיש שמומתים במשפט. יש לך הזדמנות להיות בהתקרה לישיבה, תרוץ להתפלל בישיבה. תראה מה זה תפילה, קמים בנץ. מתפללים בנץ, קמים בארבע. תרגיש יום הדין, אתה עומד במשפט, אפשר לישון? אתה מתחיל את השנה ברגל ימין, קם על הבוקר, ימים ראשונים של השנה, משפיעים בכל השנה. יומיים תתאמץ, מה קרה? יומיים תתאמץ, תרוויח את כל השנה. ראש השנה, התחלה של דבר, משפיע על כל השנה. לכן ראש השנה לא יכולים דברים חמוצים. אפילו את האוכל, דברים חמוצים לא טוב. זה לא יוכל, לא שימן טוב לכל השנה. על אחת, למה? ככה זה, ראש חודש, ככה זה מוצא שבת, ככה זה התחלה של יום. רבי סבי סלנט אומר, אדם, תפילה מתחילה 6:30, אדם בא 6:31, הוא לא הפסיד דקה, הוא הפסיד את כל היום, הוא התחיל את היום עקום. אז הוא אומר, תבינו, התחלת שנה, להתחיל אותו עקום, לקום ב-10 בראש השנה, לבוא כל עבור לתפילה בזמן, או לתפילה בנץ, יכול להיות, או שיש לי הזדמנות לתפילה בנץ, הוא לא רוצה, לא, נגיד תפילה ב-7, אבל אתה תהיה ב-5:00. אני מהשאר הראשונים. כתוב אדם שבא לבטסת בעשרה ראשונים, מקבל שכר כנגד כל המתפעלים. תולך לברוש שלה, באים בטסת 500 איש. הוא בא מעשרה ראשונים, מקבל שכר כנגד כל 500. בראש שנה. יש לך הזדמנות בראש השנה. אתה מצטלב בטסת של מאות אנשים, אתה בא מעשרה ראשונים, מקבל שכר כנגד... נו, למה להפסיד את זה? אמן יש מרבה, כל העונה אמן יש מרבה, וכל קורא, אפילו גזרדי לרעשים שלם, מבטאים לתורה. לחטוף, להתפלל בראש שלה מכירות הלב, להרגיש שהם מתפעלים, להרגיש שעומדים לפני משפט, להרגיש שעומדים לפני דין. ככה להתפלל, להתפלל כמו בן תורה, היום אני חרדי, להרגיש. הקדוש ברוך הוא אומר, ואל זה הביט, אל מה אני מסתכל, מי אני שומע? אל זה הביט, אל אני ונחה רוח וחרד על דברי. מי שחרד, חרד, כן חרד, אני חרדי, חרד לדבר השם, ירא שמיים, בדקדק קלה כבר אמורה, כדבר אומר, עליו ואני מסתכל. את התפילה הזו שלא אני שומע. הם חרדים מן החרדים, הם חרדים מהחיים שלהם. אני חרד מן החרדים. חרדים מן החיים שלהם. ממי אני חרד? ממך? מי לא קבל לך לפוחד? אני חרד מדבר אחד, ממלך, מלכה מלכה בקדוש ברוך הוא, שאתה בעצמך יום כיפור עצמת כנסת. יראת שמיים תבטל את כל הפחדים שבעולם. יראת שמיים טהורה. תראו לעצמכם, אדם הולך ביער, בא מולו אריה. פתאום באה דבורה. דבורה, דבורה, דבורה. משוגע, דבורה, אריה. באה דבורה. יבדו, זה פסקו אותו לגיע. אתה פחד מהאנשים? מה האנשים? אריה, אריה שרק בי לא יראה. מלך מלכה, מלכי בקדוש ברוך הוא מולך. אתה פחד מדבור. איך אני אחזור בתשובה מה הוא יגיד? דבור. אתה עומד מול אריה, יתוש, פשפש, על מה אתה מסתכל? אתה עומד לפני מלך נורא והיום, אתה פה, תסתכל מה עומד מולך, פשפש, מה הוא יגיד? זה עירת שמיים, עירת שמיים אמיתית, כשאתה יודע שאתה עומד מול אריה, פחד של אריה ואתה כל הפחדים. אתה לא פחד לא בממשלה, לא משרים, לא מאנשים, אתה יש לך פחד אחד, ממלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ששרפים וחיות באופן הקודש מועדים ממנו יראת שמיים יוקדת כי יש להבה לדקדק קלה כבחבורה אז הולכים להגיע ליום הדין איי עם איזה שמחה עם איזה התעוררות עם איזה התלהבות אני בא לעמוד ליום הדין אני בא עם הכנה אני בא עם ביקורת אני בא עם ביקורת תשובה על חרטה לעבר קבלה לעבר כך באים ליום הדין כך מתעוררים ליום הדין רבותיי, השעה מאוחרת. אבל אני רוצה לומר דבר שאמרתי, דיברתי שבוע שעבר. דבר גדול ונורא, דבר גדול מלפני הסכת יום הדין. העולם, אומר חז"ל, אין העולם עומד אלא עליו ועל פיהם של תינוקות של בית רבן. ילדים בתלמוד תורה, דימוד תורה שלהם עולה כיסא הכבוד. אין כמו דימוד תורה של תשבר, ראשי תיבות תינוקות של בית רבן. ולשון רכה תשבר גרם תינוקות של בית רבן גרם גזרות תורת מבטלים אין ביטול גזרות אין זכות ליום הדין כמו להחזיק לבוא עם ילד ביד לקדוש ברוך הוא ליום הדין אנחנו כל שנה עושים את זה
החזקה של ילד בתלמוד תורה לחודש 500 שקלים. אדם ייקח עליו חודש אחד להחזיק ילד. לראש, שתי ילדים, שלושה ילדים. בעשרה תשלומים, שלקחת הוראת קבע, עשרה תשלומים אני מקבל על הילד לראש שנה. הוא בא לקדוש ברוך הוא עם ילד ביד. איזה זכות עצומה, איזה זכות אדירה. הוא בא ליום הדין עם חודש ימים של לימוד תורה של ילד. איזה מגינים יש עליו, על בני משפחתו. עשרה תשלומים, אתה לא מרגיש את זה. זכות עצומה. אני בא ליום הדין, אדם שיקח שתי ילדים, יקבל גם שבת תהילים, כל חצות לילה שבת קוראים פה כל התהילים, הצלחת עובדים ביתו. שלושה ילדים, גם כל לימוד תורה שבישיבה פה מהבוקר עד 10:30, 11 בלילה, גם הצלחתם. ארבע ילדים, יקבל גם לימוד תורה שיהיה יום שלם של התלמוד תורה גם כן. להצלחתם. רבותיי, שבוע שעבר התחלנו עם זה, אני פונה גם כן כל המאזינים ברחבי הארץ, בערוצי הלוויין, אם שומעים זה ערוץ קודש, אם שומעים, אם יש בכלל, הטלפון רב קווי זה 03-570-1212, או, לא יודע, אולי שביאו את הטלפונים, אני לא זוכר. 050-470-1212. טוב, רבותיי, מי שרוצה לתרום, מתקשר, מי כאן הפותח, רבותיי? 500 שקלים, ארבע ילדים, אשריך ואשר חלקך, שיהיה לך שנה של בריאות, כתיבה וחתימה טובה, שיהיה לך אשת חיל, אישה צדקת, פרנסה בשם החול, וכן יהי רצון ממנו מאמן. כן? שתי ילדים, שלך ברכה והצלחה, כתיבה וחתימה טובה, אתה וכל המשפחה, תזכו לכל הישועות, אמן ואמן, כן יהי רצון.